אשמח. יש לנו המון נסיכות של דיסני על השולחן הבוקר. למה לא מצלמים? מי הכי יפה? מתחפשות בפורים השנה? אני למואנה. אני לפרפר. אני למואנה. אני לזורו. אני הייתי בוחרת להתחפש לנפיפייה הנרדמת. אני הכי אוהבת את הנפיחה הזאת. את מרידה? כן. למה את אוהבת? בגלל שאני אוהבת את השיער שלה. למה את התחפשו בפורים? אני אתחפש לסטארמן. אני כבר שפיידרמן, אבל היום בשנה אני אתחפש. אני היום אתחפש לקפטן אמריקה. גיבורי על. לא, אני בטמן. אני מתחפש בטמן. ככה לא אומרים. שירי, כמה השפעה יש למה שהילדים רואים על המסך? על המציאות שלהם, על התפיסת העצמי שלהם. מדימוי גוף, התפיסות רומנטיות, ובעיקר מי אני יכולה להיות כבת ומי אני יכול להיות כבן. מה מותר לי להיות? ומה יזכה לגינוי וסנקציות מצד החברה? מה לא מקובל? סגב, אתה אוהב נסיכות? לא. למה לא? בגלל שהן יותר מדי יפות. פעם מזמן, לפני המון שנים, חיו להן באושר ואושר נסיכות מאגדות, הנסיכות של דיסני. הן היו יפות מאוד והיה להן כיף מותניים שאפשר רק לפנטז עליו. אבל היה חסר להן משהו קטן, נקרא לו אופי. הנסיכות האלה הן או מחכות בעליית הגג, כלואות, מחכות לנעל הזכוכית שתזהה אותן ותיתן להן איזה אישרור למי שהן ומה יכולות להיות, אותו נסיך שיושיע את העלמה במצוקה, או במקרה של היפהפייה הנרדמת, אם אנחנו כבר מדברות על עמדה פסיבית בסיפור, אז היא פשוט ישנה מהשנה ובסיפור של עצמה לא עושה דבר. It's just that you're a stranger? But don't you remember? We've met before. We have? Well, of course. You said so yourself. Once upon a dream. אז הם מודלים של ישועה של נשים דרך חתונה עם גבר, שהן זוכות באהבה אבל גם בסטטוס, וזה לא מותיר להם הרבה סוכנות פועלת בעולם. הן בעצם לא עושות כמעט דבר מלבד להיראות טוב. אלא שמשהו קרה בממלכה, נעל הזכוכית לחצה ממש, ואימא של סינדרלה באמת הייתה איומה. וגם כמה אפשר לחכות לנסיך המושלם שיסיר את הכישוף, הוא כבר יהיה משעמם פחות להיות נסיכה. אז וולט דיסני, בהשפעת ההתעוררות הפמיניסטית של אותה התקופה, החליט לצייד את הנסיכות שלו בעמוד שדרה. לאחר שהייתה לנו את שלגיה וסינדרלה והיפהפייה הנרדמת, חל שם איזשהו שינוי, זה התחיל עם בת הים הקטנה, ואחר כך כבר עם האחרות, ברגע שבמקום שמישהו, נסיך כמובן, יציל אותן, הן כבר צריכות להציל בעצמן, והן מתחילות לשנות את כללי המשחק. הן לוקחות את השליטה לידיים שלהן, הן מורדות. תוכלי להשיג את רצונך אם גם את תהיי בן אדם. ומה שמשותף לחברות האלה זה שהן כבר הרבה יותר פעילות מהנסיכות הקלאסיות, אבל עדיין הן לא עושות מהפכה שלמה בעולם הייצוגים, כי לקראת הסרט הרבה פעמים יש חזרה אחורה לדברים קצת יותר מסורתיים. עד שקיעת השמש ביום השלישי את חייבת לדאוג שנסיכנו החמוד יתאהב בך, ואז עליו לנשק אותך. ולא סתם נשיקה, נשיקת אהבה אמיתית. אישי, מה אתה חושב על נסיכות? שהן חכמות ויפות. אתה היית מתחפש לנסיכה אם היית יכול? אני הייתי. אם הייתי יכול. שינוי נוסף שאפשר להצביע, וזה גם מתקשר כמובן לאולפנים עצמם, שאם קודם הנסיכות היו במקורן אירופאיות,
בלונדיניות, על אף ששלגיה הייתה ברונטית, הן התחילו להיות פתאום בינלאומיות, הן התחילו לבוא מכל העולם. האחרונה, מואנה, היא פולינזית, אבל בדרך הייתה לנו את פוקהונטס, והייתה לנו את מולן הסינית, שהיא ממש מנהיגה. היא הלכה ויצאה לקרב במקום אבא שלה, עד כדי כך. ובדרך הייתה לנו גם אפרו-אמריקנית. נקרא לזה האבולוציה הנסיכותית. על ציר הזמן הפנטסטי שלנו יש שלוש תחנות. התקופה הקלאסית, שבה שלטו הנסיכות הפסיביות כמו שלגיה, שהייתה לו נעים לומר, יפה אך קורבנית. תקופת הרנסנס, שבה נולדו הנסיכות שלנו מחדש, והיו ישויות הרבה יותר מגניבות ושובבות, למשל יסמין הדעתנית או מולן הלוחמת. התקופה המודרנית הנוכחית, שבה הגזרה, המוצא האתני והאישיות הולכים ומשתכללים, לפחות כמו מיומנויות החץ וקשת של מרידה האמיצה. מרידה! קרס, דרס! התקופה המהפכנית התחילה ב-2006, כשדיסני ופיקסאר מתאחדות. כלומר, יש כאן איזה עניין טכני שמדבר על סוגי אנימציה חדשים ויוצרים יותר צעירים שנכנסים לאולפנים. כמובן, ההצלחה המסחררת של התקופה המהפכנית, פרוזן, לשבור את הקרח. אין יותר אהבה לרבת ראשון, זה הרבה פרודיה ממש, כאשר לאחות הצעירה נדמה שהיא מתאהבת מהבת ראשון, ואז מסתבר שזהו הרשע והנבל של הסרט, ולא כדאי לסמוך עליו בכלל. ואלזה, בעלת כוחות העל, להקפיא את הממלכה כולה, ובסוף היא מלכה יחידה, מלכה במטריארכיה, שולטת ללא בן זוג לצידה, ייצוגים שלא ראינו בעבר מדיסני. יש אף שתהו על אולי בכלל לא סטרייטית, אולי זאת הנסיכה הראשונה שהיא לא צריכה גבר, כי היא באמת גם לא מעוניינת. איריס, יכול להיות שאפשר לדבר על מה שקורה בדיסני במונחים של מהפך? כן, זה מה שקורה. I know everybody on this island. ולא רק שהן מנהיגות, הן שמות בצד אפילו את המחויבויות המשפחתיות. יש להן אג'נדה, הן אמיצות, הן צריכות להציל. לא לכל הנסיכות יש שמלה. את צודקת ב100%. כי למואנה הן. אבל גם הנסיכות האלה, נניח אלזה, שהיא כל כך פופולרית, כלומר, אם אנחנו רגע מסתכלות על הגוף שלנו, אנחנו אומרות, אוקיי, אולי אני צריכה דיאטה, כי זה קצת רחוק מהפרופורציות המציאותיות, ואנה פחות פופולרית, שזה מעניין. לא הרבה ילדות מתחפשות לאנה, המון ילדות בעולם רוצות, שואפות, להיות אלזה, כולל בנים. לאיזה נסיכה היית מתחפש? לאלזה. עכשיו הם הוציאו את מואנה, נסיכה פולינזית, כהה. נחכה לראות האם זה באמת תופס תאוצה בתחפושות של פורים הקרוב או פחות. אני חושב שהלעיתים שלנו השנה, סטטיק ובנאל ונועה קירל, גיבורי תרבות בולטים מובילים השנה. אני חושב שאין הימור איזה נסיכות הן המובילות השנה. יש לנו את אלזה ואנה ויש לנו את מואנה, דמויות מאוד חזקות. גיבור על לא חייב להיות גבר או אישה. אם מישהי רוצה להיות ספיידרמן, אז יש את ספיידר וומן. ואם מישהי רוצה להיות איירון מן, היא יכולה להיות איירון וומן. היום החוקים כבר לא קיימים. כל ילד יכול להיות באמת מה שהוא מרגיש. דיסני התעוררה בוקר אחד עם מצפון. איך זה עובד? דיסני הולכת לפי מה שהחברה צריכה, לפי דברים שרואים שמתפתחים בעולם, ויחד עם זאת עדיין דיסני מנסה לשמר חלק מה-DNA שלה. וה-DNA שלה זה קצת אסקפיזם וקצת אידיאליזציה של הדברים. מי התחפש לנסיכה כבר בפורים? אני. שירים יד. אני.
וואו, אפשר להגיד שכולכם פחות או יותר. למה לא עוזבים את הסיפור הזה של הנסיכה? אולי לא צריך נסיכים ונסיכות. נכון, הסטריאוטיפ הזה של העיסוק בנסיכה, באצולה, נראה מאוד מיותר באיזשהו שלב בחיים שאנחנו חיים. זה כבר נראה אנכרוניסטי מעט, אבל יש עדיין את מוקד המשיכה הזה שילדים וילדות רגילים לעסוק בדמות הנסיכה, בדמות הנסיך. אז העניין שלנו עם בני מלוכה רחוק מלהיות פטור, מבחינתנו הם עדיין כל מה שנחשק ונשגב, ובדיסני יודעים זאת היטב. מצד שני, באקלים הנוכחי, כשהביטוי חי ובאושר ואושר ירד מהפרק, חוקי המגדר נפרצו ומודל היופי הלך והתרחב, אולי כדאי לדיסני לפזול ולקבל השראה מגיבורת העל הישנה שנולדה מחדש ברוח התקופה ועסוקה ברגעים אלו ממש בהצלת העולם כולו. She's my and Diana, princess of the Prince, Diana Prince.